גידול אבוקדו באורגניקו. אז בוא נתחיל. אז כך, נתחיל קצת בעניינים טכניים ובפרטים על העץ. ואל תשכחו לעקוב. זה עץ תדיר, נכון שהוא משמש גם לפרי שלו, שהוא המאכל, אבל גם יכול לשמש בתור עץ צל. נכון, זה לא בדיוק הכי נעים שיש אבוקדו שנופל לך על הראש, אבל זה עדיין עץ יפה. לא כל זן יכול להיות אצל, כי יש זנים נמוכים יותר. למעט זה, נתעכב רגע על הפריחה בעצם. הפריחה, יש פרחים זכריים ופרחים נקביים על אותו עץ, אבל הם לא נפתחים באותם שעות. זה מתחיל בפרחים נקביים, בתום החיים של הפרחים הנקביים פורחים הפרחים הזכ... הזכריים. הפרחים נקבעים בעצם פורחים למספר שעות והחלק הזכרי הוא לא מתפקד זה לוקח בערך יום למחרת ואז רק הפרחים הזכריים פורחים אני יודע שזה נשמע קצת מייגע אז בואו נגיע לפרקטיקה יש שני סוגי זנים סוגי זנים, זה לא אומר שזה זן ספציפית זני A וזני B, מה זה אומר? זני A פורחים בבוקר, הנקבות זני B פורחים בערב הנקבות, מה שאומר שאם יש לך את שני הזנים, לכם סליחה, שני הזנים, אתם בעצם יכולים שהעץ מפרה אחד את השני. כמובן שגם אם יש לכם רק עץ אחד זה יכול להפרות אותו, אבל אם אתם רוצים באמת שיהיה כמות פרי יפה, אה, כדאי לשים שני זנים, אפשר אה, לא כמוני, אפשר לשים את זה על אותו עץ, הרבה יותר פרקטי, או כמובן לגדל אצל השכן או בחקלאות פיראטית, זה הכל אפשרי. לא משהו קשה כל כך. בוא נתקדם לדברים הקצת יותר מעניינים אז ככה, מה אבוקדו בעצם אוהב? הוא מעדיף שיהיה לו השקיעה סתירה טפטפות, סדירות, לגבי כמות המים, הוא אוהב מים בדרך כלל הוא פורח, הוא סליחה, היבול בחורף לא בדרך כלל, תלוי בזן, אבל יש זנים שהם יבול חורף ואז בעצם לא צריך להגביר את כמות ההשקיה, כי בעצם מקבל, מקבל מספיק מי גשמים מה שאומר שזה לא תמיד נכון, כי אנחנו בישראל והחורף קצת מתעכב ויש בעיות עם החורף ולכן בשנים כמו עכשיו, שאנחנו ב-2019, החורף התעכב קצת וזה לא בדיוק עזר לפרי בצורה מיטבית. לגבי גיזום, גיזום העץ, אני ממליץ, הגיזום הכי טוב זה בשנייה ש... שירדו רוב הפירות מהעץ או אפילו מהענף הספציפי, בייחוד בעצים גדולים, ואתם מעוניינים לגזום את הענף, תגזמו אותו. אל תעשו חשבון, פשוט תגזמו. זה העונה הכי טובה בתום הפרי, ואפילו לא לחכות עד תום תום הפרי, כי אז בעצם מתחילה פריחה לפעמים שהיא משולבת יחד עם הפרי. לוקח שנה מהרגע שזה פורח, עד הרגע שזה בעצם מניב פרי. אז זה קצת בעייתי לגיזום, רק תדעו את זה. מה צריך לגזום בעץ? אז בדרך כלל זה לעיצוב, יש ענפים מתים בדרך כלל, הם פשוט מתים ואז הם נהיים מסוכנים ענפים שנשברים, בדרך כלל אם העץ הניב קצת הרבה מאוד פרי לענף יש שברים בענפים, אז צריך קצת לחתוך את הענף, אפילו לחתוך מהחלק ש... שאתם רואים את השבר כי אין מה לעשות, זה קורה בייחוד אם אתם נותנים לזה להניב הרבה דרישות המים, אני אחזור חוץ מהטפטפות, הוא, הוא די, כמו שאמרתי, עץ שאוהב די הרבה מים אבל אם אתם מגדלים זן שהוא חורפי אז אתם מקבלים בעצם את, ה, את התודה של הגשם שעוזר. הוא מעדיף שמש מלאה, אתם יכולים לשתול אותו בחצי צייל בהתחלה, הוא יגיע לשמש, אבל זה ייקח הרבה יותר זמן. לגבי העונת פריחה, זה תלוי בזן. אני מגדל פוארטה, כי זה הזן החביב עליי אני לא... אני קניתי שני זנים שונים, אבל uh, מה שקיבלתי ומעולם לא טרחתי להרכיב, כי יש לשכנים שלי זה מניב מספיק. Uh, אבל כשאתם קונים, תוודאו היטב שאתם קונים את הזן שאתם באמת רוצים. מאוד חשוב. Uh, אחרת אתם מסיימים עם אותו שניים. אני מאוד אוהב את הפוארטה. Uh, האטינגר הוא גם uh, טוב. Uh, הרבה אנשים אוהבים את האס, אני לא יודע למה, אבל uh, כנראה שעל טעם וריח יש הרבה על מה להתווכח. לא מחבב אותו, יש את השרוויל שרץ בשוק ויש עוד את הגליל שהוא מגיע באוגוסט, כמובן שכדאי לשים כמה זנים ואז הפריחה בעצם, מה שקורה אתם מקבלים עץ את שיכול להניב רוב השנה, עדיף לעשות את זה עם שני עצים כי להרכיב עכשיו שבעה, חמישה, שישה, שבעה זנים, אני לא יודע כמה רצים בארץ, אבל להרכיב את כולם על אותו עץ זה קצת יהיה קטסטרופלי לא פרקטי, אבל בוא נגיד ששני עצים כן יכולים לעמוד בנגיד נגיד שני זנים על עץ, ובעצם נותן לכם פרי רוב השנה. לא כל השנה, אבל רוב השנה. אפשר גם לשמור את הפירות, לקטוף קצת לפני, קצת אחרי. יש משחקים בקטיף שיכולים לעזור. אם אתם רוצים לזרז את ההבשלה בעצם, בננות ותפוחי אדמה באמת עוזרים לכסות בנייר עיתון את זה, כבו כולנו מכירים. וזה בעצם נותן תוצאות טובות. Uh, הרבה אנשים שאלו אותי כמה זמן לוקח להניב. אז התאורטית זה בין שנתיים לארבע. מעשית יש את לא תקבלו הרבה עצים, הרבה פירות אחרי שנתיים, וגם לא, כנראה לא ממש אחרי ארבע. כדי... תנובה גדולה, זה באמת... Uh, באמת לוקח זמן. Uh, עכשיו, איך כדאי להתחיל? כדאי לקנות עץ מורכב. Uh, נכון שבארץ קצת לא רוצים uh, עם קנות, uh, אני לפחות, לא, לא ידוע לי, אבל יכול להיות שאני טועה פה. אין בעיה להתחיל מזריה, אבל אם אתם מתחילים מזריה, תזרעו הרבה. אל תזרעו אחד או שניים, אלא הרבה עצים, תראו את הכי טובים, תנסו להרכיב אותם, ורק אז תשאלו אותם איפה שאתם רוצים. למה צריך מורכב? כדי לדעת מה אתה מקבל. בעצם אם, אם אני מקבל עץ שהוא, שהוא לא יניב לי בסוף, חבל, הזמן שלי בזבזתי נגיד... עכשיו מזרע גם לוקח יותר זמן אה, לקבל יבול מאשר אה, מורכב. בדרך כלל לא תמיד, לא מחייב מציאות ואם בעצם אנחנו מקבלים אחרי כל כך הרבה שנים, נגיד 4-5 שנים, אני, אני רואה שאין לי כלום על העץ זה קצת מאכזב ואז צריך להרכיב הרכבה לפי דעתי מהניסיון שלי להרכיב עץ צעיר מבחינתי, מה שאני יודע, לי יותר קל לעשות את זה מאשר לעץ בוגר אז זה בעיה בעצם למעט זה, תדאגו לדשן מדי פעם, רצוי, לפחות 3-4 פעמים בשנה, לשים קצת הומוס, זבל אורגני, אם אתם מכינים קומפוסט, מה טוב, עדיף, וייתן תוצאות יפות, בעצם אבוקדו זה, זה פרי מוצלח, או ירק מוצלח לגדל בגינה. טוב, זה הכל מאורגניקו, אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו לרוץ ליוטיוב, אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים להגיב ל... בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות, למעט זה לעשות לייק לסרטון, וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי, ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר...